לפני כשנה איים סגן ראש עיריית שדרות לשעבר אפיק אגרונוב להרוג את אשתו בסכין והיכה אותה באכזריות בראשה. היום מוגש נגדו כתב אישום חמור בגין חבלה בכוונה מחמירה ואיומים. הפרטים בכתבה של איציק זוארץ. כתב האישום שהוגש הבוקר בבית המשפט המחוזי בבאר שבע נגד סגן ראש עיריית שדרות רפיק אגרונוב מתאר מסכת התעללות ממושכת של אגרונוב באשתו. רפיק, מה שלומך? בוא תגיד לנו כמה מילים על מה על פי כתב האישום, לפני 9 חודשים חזר סגן ראש עיריית שדרות לביתו כשהוא בגילופין. איים על אשתו שיהרוג אותה ואז הלם בחוזקה בראשה, בעזרת סכין גדולה דמויית חרב, כשילדם בן ה-10 שהה בבית. האישה נותרה מחוסרת הכרה ושוטטת דם על הספה, והנאשם, סגן ראש עיריית שדרות, ברח למוסקבה. היום מוגש כתב אישום, אנחנו נצלם את חומר החקירה, ללמד את חומר החקירה, כל התייחסות לפני לימוד חומר החקירה, היא לא רצינית. בכתב האישום שמייחס לאגרונוב חבלה בכוונה מחמירה ואיומים, נכתב עוד כי הנאשם המשיך להם על אשתו ואלימה ברצח גם ממוסקבה. לפני מספר חודשים שלח אגרונוב לאשתו מכתב התנצלות. היא טסה אליו למוסקבה עם בנם הקטן, ובשבוע שעבר הם נחתו יחד בשדה התעופה בן גוריון, ואגרונוב נעצר מיד. עוד לפני שנכנס אגרונוב לתפקידו הוא הורשע בעבירות אלימות נגד אשתו ונגזר עליו עונש מאסר על תנאי. גם הפעם הוא מכחיש את המעשים המיוחסים לו, והפרקליטות דרשה כי יעצר עד תום ההליכים.